What's this? What's this? Serotonin. What? Serotonin. סרטונים? מה זה סרטונים? It's the key to brain chemistry. וואו, יש לו... It's a natural chemical in your body. שימו לב מה יש לו בתוך ה... יש לו בתוך הבקבוק הזה של פריגת, יש לו בתוך הבקבוק הזה של פריגת ממש דבורים בתוך הבקבוק. נראה שהם אוכלים צ'יפס או משהו כזה. שימו לב. הנה, הוא תפס אחד, אתם רואים? וואו. וואי. פשוט לא יאמן. הוא מדבר רק אנגלית, אז דבר איתו באנגלית. שאל אותו כמה עולה, כמה עולה. זה לא יאמן. תראו מה הבן אדם הזה עושה. וואי, מה הוא מכניס לו שם? אני לא... וואי, הוא לא יאמן. תראו מה הוא עשה. הוא דקר? הוא דקר? איך שואלים ב... לא יאמן. פשוט לא יאמן מה שהולך פה בשוק. זה בן אדם שדוקר את עצמו באמצע שוק מחנה יהודה עם דבורים. וואו, תראו, פשוט העוקץ שלה בתוך הגב שלו. וואו, תגיד, זה לא כואב לך? אדוני, זה לא כואב? זה כואב לך? וואו, תגיד, אבל זה לא... וואו, זה לא יאמן. רגע, אבל... 4,000? אבל אומרים שזה מסוכן לעוקץ שלהם. יש להם רעל בפנים. מצוין. כל הרופאים בירושלים. אומרים שזה מצוין? רגע, יש מקום מסוים שדוקרים את זה? אני רופא, אבל זה כל הרופאים. אתה יכול לעשות לי? כמה אתה לוקח על דקירה? כמה אתה לוקח לדקירה לעשות? כמה עולה אצלך דקירה של דבורה? יש לי היום 10. אתה יכול לעשות גם לי אחד? פשוט הזוי מה שהולך פה בשוק מחנה יהודה. הנה, הדבורה השנייה. שימו לב, אחת כבר תפוסה על הגב שלו. אחת, אוי, אחת. לא יאמן. לא יאמן מה שהולך פה. זה פשוט הזוי. אני... לא יאמן. אני יכול לומר לכם שאני ירושלמי ואני בעצמי לא ראיתי דבר כזה אף פעם. אני עדיין בהלם מה שקורה פה. הוא אומר עוד אחד, אז נמשיך להיות איתו הוא יודע, אני פה. אתה אומר שהם כבר חברים שלך, הם יודעים מתי אתה תופס אותם. או, וואו, כמעט. פשוט הזוי, אני... זה לא הגיוני. אני לא יודע איך לא כואב לו, אבל הוא נראה די מבסוט עם הדבר הזה. אדוני, שבוע טוב, חג שמח. תודה רבה. My name is Ben Bennett. Oh yeah, Ben Bennett. You know me, yes. You're not different. Yes. Shalom. Shalom. יום שישי, ערב שבוע.